ילדים מגיעים לפה בלי חלומות, בלי לדעת מה הם רוצים לעשות כשהם יהיו גדולים, בלי שאיפות, אחרי שנפלטו ממסגרות, עם המון בעיות התנהגות ובעיות בבית ספר, בעיות לימודיות, ופתאום היה להם איזשהו אופק. Agradezco a la División Femenina de Keren Hayesod por toda la contribución y ojalá que podamos trabajar juntos muchos años más. היי, אני נריאן, אני בכיתה ט' ורציתי להגיד שאנחנו מאוד שמחים שהתחילו לעבוד בכלל בית ספר. היי, אני נאורם, עולה לכיתה ט' ואנחנו מצפים ללמוד בבית ספר החדש.